בחמש וחצי מישהו צלצל לי מכפר ג'ינבה, ואומר לי, הוא רואה דחפורים וכל הדברים עומדים ליד זה. דמיינתי וידעתי יהיה הריסה. הגעתי מהר לאזור עם המצלמות שלי בשביל לתעד. המשטרה, מנהל, צבא, והיו אלימים וקשים, השתמשו בבלבל של העיניים בשביל להרחיק את הנשים, ויתחילו להרוס. היה קשה מאוד, אתה מרגיש בלב איך הילדים רואים, הילדים לא הלכו לבית ספר, באו להסתכל על זה, יש פה ממש קרוב בית ספר ליד הבתים, והורסים להם הבית והורסים להם הכפר, והם לא יכולים לעשות שום דבר. ובא קפטן קרלוס, הוא אמר לי, אני הורס את הכל הזה, הבית שלך. למה אתה הורס את הבית? הוא אומר לי, אסור לך לבנות בו, אתה צריך לפחות אישור בשביל זה. אמרתי לה, אני בו, וסבא שלי, אני, הבית שלי, זה יש לי בית משנת 1933. You cannot stay here. בישראל אין דמוקרטיה. אומרים, דמוקרטיה, תהרוס את הבית, זה דמוקרטיה. הילדים שלנו יושבים תחת הקר, כל, يعني, מה היה הילדים שלהם? הצהל הזה, משהו בא אתמול. הילדים שלהם יהיו בקר, יהיו ככה, זורקים אותם. הכל העולם היה יקום, מהיה אחד ישראלי, ילד קטן בגיל שלוש שנות, שתי שנים, ככה זרוק, ככה בקר, ואני לא יודע يعني איך לחיות. בזמן האחרון יש הרבה הריסות בשטח C, לא רק בו, ואני לא יודע, אני יכול להיות ימשיכו ככה, והם היום עושים ממש לחץ גדול על תושבי שטח C בשביל לגרש איתם מבו.